טוב, שאלה טובה. הוא שואל האם חובה על כל הדיירים לשלם את דמי הוועד. חיים צדיקים יקרים, כותב, ככה פסק השולחן ערוך בחושן משפט בסעיף קס"א סעיף א', שחובה על כל הדיירים לשלם את דמי הוועד, וכן תיקונים עבור תיקוני החשמל, מעלית, פינוי אשפה, גינון. ואדם שמתחמק משלם, כן, משלם את דמי הוועד, שידע שהוא נכשל בעוון גזל. אפשר לתבוע אותו בדין, ואם הוא סרבן, הוועד יבקש רשות בדין על מנת לתבוע אותו בדין, כן, בדין, כן, שלא תורני. כמובן נחלקו הפוסקים בדין של דייר שיש לו שתי דירות. זה צריך להתייעץ עם דיין איך לעשות, ועל זה הדרך. על כל פנים, צריך לדעת ולהבין שזה גזל. חזק וברוך. שאלה הבאה.